שלום לכם. למרחץ הדמים בסוריה מצטרפים גם אזרחים ישראלים. בעבר דווח על כאלו שעושים זאת בצבא המורדים. היום אנחנו מדווחים לראשונה במהדורה על דרוזים מהכפר מג'דל אל-שמס שהצטרפו לצד השני במלחמה, לצבא אסד. עדי חשמונאי, כתבתנו בצפון, את במג'דל אל-שמס, ואת מביאה את הפרטים. עדי, אנחנו איתך. שלום ינון. כאן בכפר מג'דל אל-שמס מספרים כבר על תופעה של ממש. צעירים, תושבי הכפר, שחוצים את הגבול לסוריה. לפחות 2 מהם כבר התגייסו לצבא אסד. אנחנו מדברים על נדים קדמני ועל לואי מרי, בני 24, חברים טובים, שיום אחד פשוט נעלמו. רק בדיעבד גילו המשפחות שלהם כי הבנים חצו את הגבול והתגייסו לצבא אסד. המשפחות כאן בארץ מאוד מאוד מודאגות וחרדות לגורלן, והן מספרות כי הן נמצאות בקשר טלפוני לא רציף עם הבנים, אבל אלו לא מוכנים לספק יותר מדי מידע ופרטים. אבל הצצה בחשבון הפייסבוק של השניים לא מותיר מקום לספק. הבנים מעלים תמונות שלהם כשהם לבושים במדי צבא אסד, בכתובות שמהללות את אסד ומספרות על צעירים תושבי רמת הגולן שמצטרפים לצבאו. בוא נשמע דברים שאמר לנו פריד קדמני, אביו של נדים. הוא יצא מהבית ולא חזר, אחרי 24 שעות, הגענו למשטרה, זהו. לא, דיברתי אותו בסדר, אבל לא דיברתי אותו, לא שאלתי אותו, לא זה, אני לא יכול לשאול אותו ככה לטלפון וזה. הוא לא אמר לי, לא שאלתי אותו, הוא לא אמר לי, כן, דבר כזה, אני לא... זהו, הוא הלך, זהו. הוא אחראי על עצמו, מה נעשה? כולנו זוגים. בחור, הוא עזב את הבית, זה הלך, לא ידענו למה, לא ידענו... משהו כואב. אני מנסה, אני תפוס אותו, אין שם התקשרות, אין שם שום דבר, אין אינטרנט, אין... הכל חרבן שם. הבחור בן 24, מה אני אגידו? הוא נעלם ולא אמר... לא היה שם שום סימנים, יעני. בכלל. היה בו חי מבסוט וזה, לא יודע מה קרה לו. אתה יודע מתי הוא יחזור? לא יודע, הוא יחזור? אתה חושב שהוא יחזור? יש לו דרך לחזור אם הוא ירצה? קשה. אני דואג לו. שיהיה בריא כל הזמן, אני אגיד לך.